סף, הנטון עוצר במעבר, מחוץ לקשת, עוד ארבול, וויליאמס על מגרש שלם, הנה פוסטר! עם הטל! מרקוס פוסטר מרגיש בנוח ברבע הזה, 12 נקודות יש לו, זה קצת פחות מ-5 דקות. זהירות על הטבעות, מרקוס. קצת פחות מ-5 דקות. זהירות על הטבעות, מרקוס. פסק זמן של גרינברג. הודעה קצרה, בחוסר. מישהו פלג זומן קרה, שחקנים מאוד מעניינים. השנייה בוא ניתן לפוסטר! את תחנת הרוח! בוא נראה את זה שוב. פוסטר נהנה מהחיים במחצית השנייה. יוגב החיון מקבל את הסטנדינג אוביישן שלו. שוב מבט פוסטר. כמעט אם אני לוקח את זה גם. פוסטר במעבר. פוסטר לטבעת. הוא מצוין בהתקפות המתפרצות. יתרון ראשון של חולון, 8-7. שעון, בורדיון חייב לשחרר זריקה, עושה זאת בזמן. לא טוב. כדור חוזר, טי-ג'יי, זיין, למי? יופי! ככה מריצים מתפרצת על מגרש שלם, מרקוס פוסטר. כל חולון חוזרת עם 7 נקודות, 11 למכבי ראשון, באיזה זמן? הוא גם 2 בעצם, 3 של פלייזר. מתקשה מול פניני, לא מצליח אפילו להעביר מסירה, והנה אוול, עם הכדור הנהדר והמושלם! וזה ריצ'י אוול, ויש... פוסטר. ואת החסימה מהאוול. האוול מתגלגל פנימה. שמרים קלות. פיקדול יפה בין פוסטר להאוול. אוחיון. נותן לפוסטר, לבד לגמרי. פוסטר. כל כך הרבה סלים קלים בשתי הקבוצות. פוסטר ממהר שם עם ריצ'רדסון. פוסטר מרים שלשה. וקול פאו. לסיומה של מחצית ראשונה כאן בחולון. אחד על אחד, אף אחד לא מצליח לעצור אותו. יש עזרה של קופיין, בן אדם אחרון בהגנה, לוקח את המתגלגל. פוסטר לשלוש, בפנים. 12-5, כמו של האוול. עוד שלשה, הפעם של פוסטר. עוד פעם תנועה ללא כדור. עוד פעם תנועה ללא כדור, פעם שלישית. ותשמע, פוסטר עושה את הפלקס עם הידיים, אני חזק. לא חושב שהוא מוסר למישהו. כן, לוקח את כל החבר'ה. הנה המסירה לפוסטר הפנוי, החלטה נבונה, השלשה נכנסת. יש לנו מחצית מאחורינו עם 100. כרגיל, כרגיל מתקיפים את ג'ייק כהן. דני אבדיה כבר בא לעזור ונענש בשלשה על הראש. עכשיו, כדור המגרש שלם, די-ג'יי קליין לפוסטר. מסירת הקווטרבק הזו של קליין. קופי, שולח את זה לג'י-ג'יי קליין. מקפיץ את זה לפוסטר! איזה עלי, אופס! חיכה וחיכה, ובואו נראה את זה בצד השני. פוסטר, הולך חזק! יו! קבוצה, אם תראו את המהלך הזה, פוסטר מקבל ואומר, אני לא עוזב את הטבעת עכשיו. בום! שוב, קליין קדימה להתקפה. הנה חולון, חוזרת לעניינים. הכל מתחיל בהגנה. פסק זמן, ירושלים. גם ההתקפה מתפרסת תריב בהתקפה, וגם החטיפה והאסיסט הזה. סליחה, 3 פעולות. למימוש בגדי ספורט, מתנת קיאה. מ-TJ קליין, פשוט הטיס אותו מהדרך, אבל לא הצליח לסיים כמו שצריך. תומפסון צד שני, תופס כדור קשה, סל בעבירה. המהלך, אבל המהלך הזה לגמרי על שמו, מסירה נהדרת לתומפסון. חולון רצה עם פוסטר מול גלי. ליבואה מסתדרת יפה בהגנה, פוסטר, אדוארדס. גלי אומר, היה פה הוקינג, הוא תופס לי את הירך. סוסה רץ קדימה, גיבוע מחפש את נקודות ראשונות ברבע הזה. לא תקבל אותם, לא תקבל אותם פעם שנייה. כן, תקבל אותם, לא תקבל אותם, אולי עכשיו. איזה בלגן. 8 שניות ראשון להתקפה של יוגב אוחיון, בוא נראה מה הוא עושה עכשיו.
מצליח להעביר את הכדור שלו שם. פוסטר חודר טוב, הנה הנקודות. הוא יעשה כדור החוצה. וגם טומפסון. סליחה ניב, אבל ראית, פוסטר בעצם בא בתנועה. זה לא סתם שהוא מקבל דקות, זה רביעי, סליחה. צ'יקי, צ'יקי, צ'יקי. תנסה, צועק על השחקנים, קודם כל תילחמו על הריבאונד, לאחר מכן הוא מאיר להם על הגנת האחד על אחד שלהם, של השחקנים, אומר, הכל מתחיל מזה שהם מצליחים לחדור בקלות לצבע ושואפים את ההגנה. יפה, דווקא החדירה... רק 8 עכשיו, רק 6 עכשיו, רק 4 עכשיו, רק 2 עכשיו, זריקה בזמן, בגדויה, פוסטר, כמו שצריך. עבודה יפה של הסגולים, הנה פוסטר שחזר לשחק אפרופו עבירות, עם 2. איזה סיבוב הוא עושה! וואו, קרפטי! מרקוס פוסטר! מחליף זה ג'ו אלכסנדר בשמירה, הרבה סוויץ'ים פה, ובסוף כדור של... חולוניה שלוקחת את זה, הנה בא פוסטר, עובר את גרגורי ורגס, פוסטר עם הכדור, תומפסון לשתיים, נכנס! פוסטר עכשיו, צעד לאחור, זריקה קשה ויפהפייה. עוצר, מכוון, יורה. כדור חוזר, מגיע לפוסטר לשלוש. הנה השלושה הראשונה, גם של חולון. אז פוסטר כבר מסיים בעצמו, ופוסטר חד ואגרסיבי כהרגלו. עכשיו הוא בחולון, ועכשיו הוא מוסר לקליין, שנותן לפוסטר. אתה יודע מה המשותף לכל התחנות האלה? רגע. רגע. יש לו כדור חוזר. לא מצאת המסירה הנכונה. הנה פניני עכשיו, זה שניים מול אחד, מעיף את זה לפוסטר! זה מה שהקהל רוצה לראות! מי אם לא גיא פניני זה זה שימצא את השחקן המתעופף! וגודס שיודע בדיוק מה מדליק פה את הקבוצה הזאת ואת הקהל שלה, לא מחכה. מיד לאחר הדנק...